שיטות איטרטיביות זה שיטות שבעצם אני הולך ומתכנס לתוצאה הסופית שלי, אוקיי? אני הולך ומתכנס לתוצאה הסופית שלי. חלק מהשיטות האיטרטיביות יש להם נוסחה שתגיד להם את הדבר הבא: XR פלוס 1 מינוס XR קטן מ-Epsilon. מה זה אומר? זה אומר תנאי התכנסות. מה זאת אומרת תנאי התכנסות? זאת אומרת, אם הטווח שלי בין האיטרציה הנוכחית לאיטרציה הקודמת שלי קטן מאיזשהו אפסילון נתון, אני אעצור. אז זאת אומרת, זו שגיאה שאני מוכן לחיות איתה. מה זו שגיאה שאני מוכן לחיות איתה? סתם דוגמה, אני מקים מערכת טילים, ואני רוצה לזרוק את הטיל פה ליד, אוקיי? 2 מטר ממני. אני לא אצטרך לדייק כל כך הרבה. זאת אומרת, אני יכול לדייק ברמה של, נגיד, 10 בחזקת מינוס 2. אבל אם אני רוצה ללכת, לא יודע, על בגדד או משהו כזה, זה הרבה יותר רחוק ממני, אני צריך לדייק הרבה יותר, אז אני אקח, סתם לדוגמה, 10 בחזקת מינוס 17, 10 בחזקת מינוס 27, שזה הרבה יותר מדויק. אוקיי? במבחן, אתם צריכים לעשות 3 נקודות, 3 מספרים לאחר הנקודה. שלוש או ארבע? שש. מי אמר לכם שש? איגור, שהוא איגור תמיד רוצה שש. יפה, במבחן, במבחן יורידו לכם, יורידו לכם, אנחנו עברנו על זה, אני גם דיברתי עם שלמה על זה, ויורידו לכם את זה. לא ייתכן שאתם תעשו 6 נקודות. 6 נקודות ייקח לכם תרגיל אחד כל המבחן. זה מה שאני רוצה. דבר שני, 3 עד 4, יכתבו לך. דבר שני, אצלי, וזה תשארו את טיגור, שאני למדתי את זה לפני שנתיים, וששלמה היה מרצה, מה שאנחנו עשינו זה דבר כזה. אנחנו לקחנו את התרגיל ונתתי את מרבית הנקודות על דרך פתרון. זאת אומרת, אם לא סיימתם, סתם לדוגמה, והאיטרציה אתם צריכים לסיים 6-7 איטרציות, אוקיי? והגעתם לאיטרציה רביעית, אצלי זה היה 99 מתוך 100, אוקיי? אז רק לבלות את זה עם איגור, כי תגידי לו שבמידה ואתם פותרים 90% מהתרגיל, יהיה זה בסדר. אני משער שהוא יגיד בסדר גמור, כי לא תמיד מספיק לכם הזמן לכל התרגילים. מספיק להבין שאתם מבינים את החומר ומבינים איך פותרים את התרגיל, מאשר שיהיה לכם פתרון סופי שלא יגיד כלום, אוקיי? טוב. בואו נתחיל קודם כל שיטת החצייה. אוקיי? שלושת השיטות שאני כרגע הולך להגיד זה שיטות למציאת שורשים. והיא נתן לכם איזשהו טווח של פונקציה. למשל, סתם דוגמה בין מינוס 1 ל-2. אוקיי? Okay? ונתנו לכם איזשהו פונקציה, אומרים לכם, תמצא בעצם איזשהו שורש בטווח הזה. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו 3 שיטות, יותר נכון 4 שיטות, אבל 3 שיטות שממש הוא לימד אתכם. השיטה הראשונה זה שיטת החצייה. האלגוריתם של שיטת החצייה הולך בצורה הזאת. XR-XL גדול מ-אפסילון XM שווה XR פלוס XL חלקי 2 if F של XL
כפול f של xm גדול מ-0, then xl שווה ל-xm זה אלגוריתם, זה לא... אוקיי? נתון לי איזשהו משוואה, סתם לדוגמה הדבר הבא, אוקיי? ונתון לי איזשהו טווח, נגיד סתם לדוגמה מינוס 1 ל-2, אוקיי? ואומרים לי למצוא בעצם את ה... את הנקודת חתיכה, זאת אומרת את השורש. איך אני עושה את זה בשיטת החצייה? אני תמיד לוקח, חוצה את הטווח שלי ל-2, אוקיי? ובודק לפי הפונקציה, זאת אומרת לוקח xl ו-xm, אם זה יותר גדול מ-0, אוקיי? אם זה יותר גדול מ-0, אני בעצם אקח את xl ואני אציב אותו כ-xm. זאת אומרת אני אחצה בעצם את החלק שלי ל-2. אחרת בעצם אני אחצה את החלק שלי ל-2 מהכיוון השני, אוקיי? יש לי תמיד שתי נקודות, נקודות פה ושתי נקודות פה. איך אני יודע איפה השורש שלי? אם יש לי שני שורשים שהם חיוביים, מה זה אומר? שני נקודות שהן חיוביות, זאת אומרת שאין לי שורש ביניהם, נכון? אין שורש. אם יש לי פלוס ומינוס, מה זה אומר? זאת אומרת שנקודה אחת למעלה, נקודה אחת למעלה, זאת אומרת יש לי שורש בחלק הזה, יש שורש, ואז אני בעצם אלך ויצטמצם על החלק הזה. אני אלך על החלק שיש בו שורש, עוד פעם אני אחלק אותו ב-2, יחפש באיזה חלק יש שורש, עוד פעם אני אקח את החלק שיש שורש, יחלק אותו ב-2 וכן הלאה וכן הלאה, עד שאני אחיה עם השגיאה של עצמי. אוקיי? יש? שעד שהוא יהיה קטן מאפסלון. עד שהוא יהיה קטן מאפסלון. זה השגיאה שלו. זה השגיאה שאני מוכן לחיות איתה. אז בואו נסתכל דוגמה. f של x שווה סינוס x פלוס 1 בין מינוס 4 ו-0, אוקיי? זה הפונקציה. אתם מסריטים אותי? כן, בסדר מצאתך? מה? בסדר מצאתך? אנחנו פשוט רוצים את מה שאתה אומר לך. זהו, יש כאן את זה, כאילו. סליחה, זה אייפון 6 פלוס. איך אנחנו עושים? אנחנו עושים את הדבר הבא. אנחנו תמיד מציבים את הגבולות שלנו ומחשבים את ה-n. מה זאת אומרת? לוקחים xl, xr ו-n. מה זה xl? מינוס 4. מה זה xr? 0. מה זה m? 2. מינוס 2. אוקיי? עכשיו אנחנו עושים, אנחנו הולכים ומחשבים לפי הנוסחה, זה עשינו. אנחנו הולכים ומחשבים את הדבר הבא, לוקחים xl ולוקחים xm, אוקיי? זה מחשבים. אז פה יצא לי מינוס 0.5759. רגע, m מה זה m? m זה המידל, זה הדבר הזה. זה הנקודה שאנחנו מתחילים איתה את החישוב? לא, הנקודה שאנחנו מתחילים את החישוב זה xl ו-xr. אנחנו רוצים למצוא את החציון. החציון זה xm, xr, xr פלוס xl חלקי 2. זה פונקציה במינוס 2. לקחתי את מינוס 2, חישבתי את זה פה. כן, כן, כן. דבר אחד חשוב, במבחן חשוב שתשאלו מה, איך לעשות מעלות, אם במעלות או ברדיאנים, אוקיי? שלא ייתנו לכם בטעות שגיאה על מה שעשיתם רדיאנים ואז תצטרכו לערער וכל השטויות. סביר להניח שיתנו לכם רדיאנים, אוקיי? זה התוצאה פה. אז זה היה מינוס 0.5. מה?
זה אחרי שהוא הציב. זה? לקחתי את מינוס 2, הצבתי אותו פה, זה התוצאה שיצא לי ברדיאן. לקחתי את מינוס 4, שמתי אותו פה, יצא לי את הדבר הזה. אוקיי? עכשיו אני הולך ואני שואל את השאלה הזאת. זה כפול זה יותר גדול מ-0? לא. לא. מה זה אומר? איפה יש לי שורש? מצד ימין. מה? מצד ימין. זאת אומרת בין מה? בין מינוס 2 ל-0. ל-0. מה אני עושה עכשיו? הופכת 4 ל-0. בין מינוס 4 למינוס 2. כן, כן, כן. אני לוקח XL, XM, XR ו-XM, ואני עושה רושם מינוס 4, מינוס 2. נכון. נכון? כי זה השורש שלי. ועכשיו מה אני רושם? מינוס 3. מינוס 3. מה אני עושה פה? לוקח בעצם את השתי פתרונות שלי, ומה עושה? אותו דבר. מה? ומציב. פה יוצא לי 0.358. פה יוצא לי 1.356. בסדר? עוד פעם? הגיוני, כן. לקחתי את מינוס 3, הצבתי אותו פה. למה לקחת את מינוס 3? כי תמיד אני לוקח, לפי הנוסחה הזאת, לקחתי, חישבתי את XM, אוקיי? מינוס 4 פלוס מינוס 2, עושה חלקי 2, מינוס 3. הגעתי לשלב הזה. השלב הזה אני אומר, F של XL כפול F של XM. נכון? ואני בודק אם הוא יותר גדול מ-0. אוקיי? מה זה רואה? מה אני רואה פה שיש לי שתי תוצאות שהן יותר גדולות מ-0? זאת אומרת, אין לי חלק הזה שורש. מה אני אקח? את החלק השני. תשים אותו ב-XR. ו-XM. מינוס 3, מינוס 2. מינוס 3, מינוס 2. ומינוס 2.5. אוקיי? חבר'ה, תגידו לי מתי לעצור, אני יכול להמשיך רק 11 איטרציות. אז תגידו לי מתי לעצור. למה דווקא 11? מינוס 0.1669. זה מה ש... מה האפסילון בשאלה הזאת? מה האפסילון שאנחנו מחפשים? אין אפסילון. אין אפסילון. אז מתי אנחנו עוצרים? שהוא גדול מ-אפסילון. הדרישה היא בשלוש ספרות, לא? את זה הבנתם? אבל כבר יש לנו שלוש ספרות מהאיטרציה הראשונה. אוקיי, סבבה. אם הבנתם, אפשר להמשיך. במבחן אני נותנים לכם אפסילון. אני לא פה לתת לכם אפסילון. אני לא אתחיל לעשות לכם מינוס 3, 10 בחזקת מינוס 3, ולעשות לכם את כל התרגיל. זה לא מטרה. מטרה זה שתקבל לכם טוב. זה בסדר? כן. כן, שלא הבין את זה? במבחן צריך לעשות כל האיטרציות, עד למתן אפסילון כלשהו, או שלוש ספרות לאחר הנקודה. תלוי מה נותנים לכם. אצלי בתרגול, אני לא אתן לכם את הכל, כי זה 11 איטרציות. לא, כי אפסילון זה קשה XR מינוס XL. XR מינוס XL זה... באיטרציה 11? שם זה 1. ההפרש שם בין ה-X1. אם האפסילון הוא 0.5, זה פשוט חזור לפחות. זה ברור, לא יותר. אוקיי, אז צריך להיות 0.0. אז צריך שהחיסור ביניהם יהיה אפסילון. הוא ייתן את האפסילון. לא, אם אתה עושה שיטה אחרת, אז אתה צריך להגיע למספר. אני אומר לבר... אחרי הנקודה, אבל אתה לא תתחיל במספר. רות שווה מינוס 2.669, אוקיי? באיטרציה ה-11, כאשר אפסילון שווה ל-10 בחזקת מינוס 3. 11 איטרציות, איזה הגזמה. אוקיי, אני מסתכל על הדבר הזה. אני מסתכל על מינוס 4 ועל מינוס 3, אוקיי? מכפיל את שניהם. אם שניהם חיובים, זאת אומרת, יצא לי תוצאה שהיא חיובית, אוקיי? אם יוצא לי תוצאה שהיא חיובית, זאת אומרת, לא מתקיים לי שורש בטווח הזה. אם לא מתקיים לי שורש בין מינוס 4 למינוס 3, מה אני אקח? הטווח בין מינוס 2 למינוס 3, נכון? אוקיי? ואז אני אמשיך. יש? בסדר? מי ששאל, בסדר? כן, תודה. רות זה השורש שאנחנו מחפשים אותו. זה XR? מה?
בסופו של דבר מה אתה עושה? אתה בודק את הדבר הזה. נכון? XR מינוס XM, נכון? אז זה הגזרות? אם הטווח ביניהם זה XM, אתה מחזיר את XM. יש? אפשר להמשיך? כן. טוב. טוב. שיטה איטרטיבית אחרת, אוקיי? ואני לא מאמין שיקרו לכם את המבחן, אבל בכל מקרה אני אעשה את זה. ואני אעשה את זה מאוד מאוד בקצרה. אם אפשר את זה ככה מלפעם, זה משמע. חבר'ה, שיטה איטרטיבית אחרת אומרת בעצם. אוקיי? G של X שווה ל-F של X. אוקיי? שיטה איטרטיבית, זה נקרא. אוקיי? G של X שווה ל-F של X פלוס X. מה זה אומר? אני אלך בעצם ואני אוסיף לשתי הצדדים של המשוואה שלי X. ואז אני אלך בשיטת הניחושים. למשל, אם נתון לי הפונקציה הבאה, סינוס x פלוס x פלוס 1, x מינוס 1, אוקיי? זה f של x. מה אני אקח? אני אלך ואני אוסיף בעצם x לשתי הצדדים. ההבדל היחידי שלי, שה-x פה יקרה xr פלוס 1, ופה יהיה לי xr. אוקיי? הלכתי בעצם, הוספתי לשתי הצדדים של המשוואה שלי, מצד שמאל הוספתי XR פלוס 1, ומצד ימין הוספתי XR, כדי להשוות את המשוואה. נכון, אם תוסיף פה X ופה X, המשוואה תהיה שווה. ההבדל היחידי שפה אני בעצם הולך על עניין של איטרציות. מה זאת אומרת על עניין של איטרציות? אני לוקח את האיטרציה העכשווית שלי, ומחשב את האיטרציה הבאה. אז יש לי XR, שזו האיטרציה העכשווית שלי, ויש לי את האיטרציה הבאה. עכשיו, השיטות האלה נקראות שיטות איטרטיביות, והן הולכות על פי ניחוש. אוקיי? ניחוש התחלתי. אז הדבר הראשון שאתם תאלצו זה לנחש. הניחוש הכי קל זה 0, או שאתם יכולים לנחש משהו אחר, זה לא משנה. אוקיי? השיטה בעצם תתכנס, כי ידוע לכם שיש לכם שורש יחיד שם. אז למשל לקחתי x0 שווה 0, אוקיי? מה הלכתי? לקחתי את 0 והצבתי בכל הערכים של xr במשוואה, כן. אני אנסה, אוקיי? x1 שווה מינוס 1, אוקיי? ברור לכולם איך הגעתי ל-x1? כן, 0. אוקיי, x2 שווה מינוס 1.84, x3 שווה למינוס 2.5, מינוס 1 ועוד x ועוד 1 חלקי x מינוס 1. איך הגעתי? לקחתי בעצם את 0, והצבתי במשוואה. מה זאת אומרת? סינוס 0 פלוס 0 פלוס 1, 0 מינוס 1 פלוס 0. אוקיי? לקחתי את התוצאה, התוצאה היא xr פלוס 1. אוקיי? לא מציבים את זה בתוך היד פיקס כדי שנקבל את ה... אתה מציב את זה בתוך היד פיקס, אבל זה fx פלוס x. אוקיי? זה כאילו, תסתכלו, אם אני לוקח את זה, זה כאילו xr פלוס 1 שווה לסינוס 0 פלוס 1 מינוס 1 פלוס 0. אוקיי? את זה אני לוקח ומקבל ל-XR פלוס 1. זאת אומרת, זה התוצאה של XR 1.
אחר כך, לקחתי את הדבר הזה, לקחתי מינוס 1. הסינוס מינוס 1, אוקיי? פלוס מינוס 1 פלוס 1 פלוס מינוס 1. אוקיי? זה לקחתי, קיבלתי את התוצאה השנייה. עוד פעם, לקחתי את התוצאה השנייה והצבתי עוד פעם במשוואה עצמה. מה לא? לקחתי את המשוואה שלי, הוצבתי x בשתי הצדדים. x1 הוצבתי מצד ימין, x2 הוצבתי מצד שמאל. אוקיי? ה-x השמאלי הוא xr פלוס 1, זאת אומרת התוצאה של האיטרציה הבאה. ה-x מצד ימין זה האיטרציה הנוכחית. אני תמיד יציב איזשהו ערך התחלתי, איזשהו ניחוש התחלתי, ומהניחוש הזה אני אתקדם קדימה. ב-XR. ב-XR. X0 זה XR בעצם. R שווה ל-0. XR פלוס 1 זה האיטרציה הבאה, זה האיטרציה הראשונה, האיטרציה השנייה, האיטרציה השלישית, אז האיטרציה מספר 0 שלי, X שווה ל-0. באיטרציה מספר 1, אני צריך לדעת מה X שלי שווה. איך אני יודע? מציב את X באיטרציה מספר 0, ומקבל את התוצאה הבאה. יש? יש? מה קרה לך? וואי, היא פה, אתה יכול להגיד שלום לפעם. טוב. אוקיי, אני עושה כאן, אני רוצה לקבל מינוס אחד. עכשיו אני עושה קל לאנסר, אני מקבל מינוס 1.8 אלו, אני מקבל. טוב, שיטת המיטב. אוקיי, אז כפה אני עושה שווה אנסר, שווה אנסר, שווה אנסר, רק אני מקבל את זה. אותו דבר, ש-XR. XR פלוס 1 מינוס XR קטן מ-0. עכשיו אמרתי כל השיטות הולכות על אותו דבר, רק שאלותי. אז מה בדיוק אתה צריך לנחש באיטרציה מספר 0? כשנהיה כמה שיותר קרובים, נעשה קופות אינטרציה? כמובן שכן, אבל אתה לא יודע מה זה להיות קרוב. מה זה? מספר רנדומלי בנתווח הנתון, כן. כן. לאיזה איקס הוא אומר? היה טווח, כן. נתן לי טווח. אוקיי? לא משנה מה אני אקח מהטווח יהיה בשורה האחרונה? אם יש בו שורש אחד, כן. אם אין בו שורש אחד, אתה בבעיה, אתה צריך לבצע גזירה. אני לא מאמין שהוא ייתן לכם שתי שורשים. אבל בכל מקרה אתה תמצא שורש. אני לא יודע אם יש את זה. נגזור ולראות שלא יצא את זה. שתדעו אתכם בזה עניין, אבל אני לא מאמין שיתנו לכם את זה שני שורשים בטווח אחד. אוקיי? אני מאמין שהוא ייתן לכם טווח שיש בו שורש אחד. אמונה הזו לא הביא אותנו רחוק. אמונה באיגור לא הביא אותנו רחוק הסמסטר. טוב, חבר'ה, בואו נסתכל. איזה קו הזה סמסטר? זה זום. זה זום. שלום, ניוטון רפסון. אני עוד מעט אדבר עליו. קודם כל ניוטון רפסון, חבר'ה, ניוטון רפסון זה בדיוק אותו שיטה, רק פועלת בצורה שונה. מה זאת אומרת אותו שיטה? המטרה שלה זה למצוא בעצם שורש בפונקציה קיימת. אוקיי? אם נתנו לי פונקציה בצורה כזאת, אוקיי? בצורה כזאת, אני אבחר נקודה שרירותית, זאת אומרת איזשהו ניחוש התחלתי, יעביר ענך למעלה, ויעביר בעצם משיק מהנקודה הזאת בצורה הבאה. אוקיי? לקחתי נקודה, העברתי ענך למעלה, לקחתי בעצם משיק, העברתי משיק על הגרף הזה. כאילו בחיתוך? בחיתוך, כן. וכיוונתי נקודה חדשה. זאת אומרת, זה
R0 וזה R1. עוד פעם, מעלה ענף, נותן משיק, לאט לאט מה אני עושה? אני מתקרב בעצם לפונקציה שלי. אתם רואים? לאט לאט אני הולך ומתקרב לפונקציה. מה זה R1? R1 זה כאילו איטרציה מספר 1, זה איטרציה מספר 0. ככל שאני אמשיך אני אתקרב יותר ויותר לפונקציה. מה מגיע פה? אתה יודע אבל לנקודה שהמשיק חותך אתה עושה? כן. אוקיי? מה מגיע פה? מה אני צריך פה לנוסחה הזאת? ניחוש? נגזרת. נגזרת, אוקיי? החיסרון בשיטה הזאת שלא קל לעשות נגזרות לכל פונקציה קיימת. ודבר שני, אתם צריכים גם לבחור נגזרות. במבחן הוא יגיד למצוא פשוט את השורש, או שיגיד לפי שיטה מסוימת? הוא יכול להגיד לך לפי שיטה מסוימת, והוא יכול להגיד לך מצא את השורש בשיטה מסוימת. בשיטה כלשהי. כלומר, יכול להיות לי שאלה שלא אכפת לו איך אני פותר, ויכול להיות... אוקיי, למשל, אני במבחנים שלי לקחתי למשל את הפתרון מטריצות, ואמרתי לו, תפתור. נקודה. איך? בעיה שלך. איזה מטריצות? טוב. אז איפה יש פה מטריצות? חבר'ה, בואו נסתכל שנייה על הפונקציה של זה. חבר'ה, הפונקציה בנויה בצורה כזאת. בוא נשנה את זה ל-R, XR מינוס F של XR חלקי F טאג של XR. זה דוגמה לניוטון? אוקיי? זה הנוסחה של ניוטון רפסון. זה הנוסחה של ניוטון רפסון. תבדקו איך נראית בדף נוסחאות שלכם. זה פשוט מאוד אם אני לא צורך, זה נראית טיפה שונה. אתם פשוט מאוד עושים העברת נתונים. אבל אתה גוזר בעצם פעם אחת ואחר כך רק מציב כמו קודם. בעצם אתה גוזר פעם אחת וכמו קודם פשוט מציב בנוסחה. וגם ניחוש בפעם הראשונה. אוקיי, בוא ניתן דוגמה. אני כתבתי את זה. XR. למדנו את זה בפייתון בסייבר. F של X שווה. בסייבר. כמו שזה עזר. בסייבר, הוא חייבר. היה עבודה בסייבר לעשות את זה בתוכנת. מה הנגזר של זה? נכון. מינוס 2 חלקי X, אוקיי? מה אני הולך? אני הולך ובעצם מציב את זה בנוסחה האיטרטיבית הבאה. זה הפונקציה המקורית שלי? גזרתי אותה? מינוס 2 לן x מה זה דוגמה? כן, זה לא משנה. חבר'ה, xr פלוס 1 שווה ל xr מינוס 2 לן x r פלוס 2 חלקי מינוס 2 חלקי x. אוקיי? מינוס מינוס מינוס. אם יש לכם מחשבון חכם, פשוט תציבו את ה-x ותתחילו להציב בו קל קנסר, קל קנסר, קל קנסר. איזה שיש מחשבון חכם ומשתמש טיפש. אני אסביר לך איך לעשות את זה. אוקיי, אני מריץ לכם פה שתי איטרציות. ניחוש ראשוני שלי זה x0 שווה ל-5, ניחוש שני שלי זה x0 שווה ל-1. לא, למטה זה... כן, היום x0, זה תמיד x0. הלכתי עוד פעם לפי השיטה הקודמת, הלכתי לקחתי x0, 5, שמתי פה בנוסחה, יצא לי תוצאה x1. x1 שווה ל-1.95. x2 שווה לי ב-2.5, 9, 8, 6, 6, 7, 8, 6, 6, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 6,
כן, יש טווח, הטווח. עוד פעם, את אירור. הטווח פה ו-0, מינוס 1. רגע, מה הניחוש הראשון שלך? לא יכול להיות 0. נכון? בערך. לא יכול לעשות 0. נתתי לכם אפשרות שיש פה משהו אחר מ-0. שלא תגיד, רק 0. אתה לא יכול. אתה יכול לקחת 0. אתה יכול לקבל מה אתה יכול. זה זהי, לא?
אין לה נקודה. כן. זה התחום הגדרה שלנו, זה. אגב. מה? יש לכם טווח של פונקציה שיש בה שורש. אוקיי, אתם לוקחים נקודה שטחית בתוך הטווח הזה, ופשוט מאוד קובעים אותם כניחוש התחלתי. אבל אפס זה בטווח. אפס לא נמצא בזה. זה כמו שבשיעור שלי ב-C שכחתי בטייפ דף את ה-F הסופית ואומרים לי, גיא, זה לא מתקפל. אמרתי לה, מה קרה? אומר לי, שכחת ה-F. אמרתי לה, על זה אתם יורדים? אמרתי לה, על זה אני אראה לכם גם במבחן. זה גדול. אבל זה טוב שעשית לנו את ההגבלה הזאת, כי אנחנו לא יודעים מה... כן, כי אנשים גם לא יודעים פה C. וכך אף אחד פה לא יודע C ומה זה מתקפל, זה בסדר. כמו שאתה אומרת את השפה. רגע, אבל זה באמת חשוב. רשום לכם פונקציה ורשום לכם טווח מסוים. אתם צריכים לקבוע נקודה התחלתית, ניחוש, אוקיי? ניחוש התחלתית, שנמצא בתוך הטווח הנתון. אז פעם אחת בחרתי 5, ופעם אחת בחרתי 1. למה אם זה היה מינוס 1 אמרו שזה לא טוב? כי זה לא בטווח. ואומרים לך שיש לכם טווח, אומרים לכם שיש לכם טווח חושב. כן. מה? השגיאה, כן. מה? אותו דבר, הנה. X R פלוס 1, מינוס 1. מה? האפסילון נתון, כן. האפסילון נתון או של ההפך נתון לך עד 3 נקודות. זאת אומרת, עד 3 נקודות ובעצם 10 בחזקת מינוס 4. זה אומר שפה לא סיימת, נכון? אתה צריך הבדל בספרה, אתה צריך הבדל בספרה השלישית לכם תמיד. ראית לכם איזה מהר להתכנס פה? אה, כי אחרי הספרה השלישית כבר לא אכפת לך מה קורה? כן. אוקיי, אז אתה רוצה שאתה מקבל ספציפית רק אליו, כן. וזה לכל שאר השיטות. זה לכל שאר השיטות בערך, כן. 99% מהשיטות שיש באנליזה. בסדר? אתה מתמודד עם שגיאה כלשהי. גם זה שגיאה כלשהי, מה שעשינו בשיטת החצייה. פשוט מאוד, הטווחים שלך הם לא XR פלוס 1 XR, הם בעצם XR ו-X מידל. טיפה שונה. בסדר? יש? ישר עכשיו. חבר'ה, ופה אני מצהיר שאני ברוב בציור, אז לא להרוג אותי. הבאנו שקית של עגבניות, אנחנו מחלקים עכשיו לכולם. יש לך שקית שאת באמת להביא? יהיה איזשהו מבחן לדוגמה ש... אבל רק אם את זורקת עליו שום צריך לגרוע. אני רוצה לכם למצוא. לא שאני יודע עליו. אוקיי? חבר'ה, שיטת המיתר, חבר'ה. איפה אפשר ללמוד? יש לכם את הספר תרגילים. איפה יש לנו את הספר תרגילים? שיטת המיתר. חבר'ה, שיטת המיתר זה שיטה... מה? תרגילים, הספר נתונים שונים. אמרת ש... יש לך חובר תרגילים. חבר'ה, מה קורה? חבר'ה,
חלק מהמבחן זה בעצם תרגילים שהם מעשיים, חלק מהמבחן זה חלקים שהם יותר תיאורטיים. סיכומים, אבל למשל איך מתקנה... עבוד בית, תעשה את המדי. אתה יכול לתת לי לדבר? סליחה. אוקיי? למשל, סתם לדוגמה, שיטת סור. הוכח התקנה. הוכח התכנסות של שיטת סור. או למשל, נתון לך פונקציה, אוקיי? נתון לך פונקציה ונתון לך אפסילון. כמה פעמים בשיטת החצייה אתה תצטרך, כמה איטרציות אתה תצטרך לבצע כדי למצוא את השורש. אוקיי? זאת אומרת, דברים שהם יותר עיוניים ופחות מעשיים. מה שאמרת, אתה רק לפתור. כן, אבל אתה צריך גם לדעת יותר להשתמש בנוסחות פה. יש בנוסחות קצת חומר עיוני, אתה חייב לדעת. למשל, איך מתכנסת שיטת סור. מה זה? אנחנו נגיע לשם, תתנו לי להגיע לשם, כן. אוקיי, חבר'ה. נתנו לכם איזשהו גרף, אוקיי? ופה אני מציע לכם לפתוח את ויקיפדיה ולפתוח שם שיטת המתאר, ואתם תראו שם את הגרף בתהליך בסרט שמראה בדיוק איך זה מצטמצם, אני לא מצייר טוב, אז תצטרכו להתמודד עם זה. אוקיי? שיטת המתאר זה שיטה שבעצם יש בה שתי ניחושים, אוקיי? ולא ניחוש אחד. לדוגמה, היא נתון לי פה שתי ניחושים. X0. ו-X1, אוקיי? גם הציונה. X0 ו-X1. מה שאנחנו עושים, אנחנו מעביר בעצם מיתר בין שתי נקודות. מה זאת אומרת? ניקח את הנקודה הזאת ונעביר פה מיתר פה. בסדר? לא מסובך. הלאה, מה אנחנו עכשיו עושים? קיבלנו את הנקודה הזאת. אוקיי? אנחנו מורידים מנח לגרף, או מעלים מנח לגרף, זה מה שיש, וקיבלנו נקודה X2. אוקיי? מה אנחנו עושים? עוד פעם, את אותו תהליך, מעבירים מיתר בין שתי הנקודות האלה. לאיזה שתי נקודות אבל? אוקיי? אבל איך יודעים לאיזה... וקיבלנו את X3. לפי איפה שהשורש באותה בדיקה כמו קודם? בחרת את X0 ו-X... נכון, אתה זוכר בשיטה... נכון, אתה זוכר בשיטה הקודמת בחרנו 1, נכון? פה אנחנו בוחרים שתי נקודות, מעבירים ביניהם. לוקחים כל אחד מהם, מעבירים מנח לפונקציה, מעבירים ביניהם משיק. נקודת החיתוך שלך זה ה-X החדש. ממי אני לוקח אותו? ממי אפס או עם אחד? מה? לוקח אותו עם 0 או עם 1? כמו, זה אתה לוקח את 1 ואת 2. ואז 3. בדיוק כמו סדרת פיבונאצ'י. אוקיי, אתה תמיד לוקח את הנקודה האחרונה עם הנקודה החדשה. זאת אומרת, x1 עם x2, תעביר זה, יש לך x3. אוקיי, x3 עוד פעם, אתה מעביר פה ענך, קיבלת פה נקודה, אתה מעביר פה עוד אחד כזה, אתה רואה? איך אתה מוכר? לא, המשיק לא... הענך הזה שאתה מעביר אותו. מי? איך אתה בוחר שמאל או ימין? לא שמאל ולמין, אתה לוקח את הנקודה האחרונה שעשית. הרי יש לך פה, סתכל. יש לך פה... יש לך, אתה רואה? יש לך שתי נקודות, X0 ו-X1. זה ברור? יפה. לקחת קו ועברת משיק בין שתי הנקודות האלה. אתה רואה שהוא התנגש פה? בנקודה הזאת. אז הנקודה הזאת היא X2. עכשיו אתה רוצה למצוא את X3. איך אתה מוצא את X3? בעזרת X1 ו-X2. עוד פעם, אתה לוקח את הדבר הזה, אוקיי? לוקח, העברת פה נקודה. יש לך פה שתי נקודות, ואז אתה מעביר קו. אוקיי? הקו הזה אתה רואה שהוא חותך את X בנקודה הזאת, נכון? מעלה ענך. איפה שהוא חותר טיק זה את הסיום? כן, איפה שהוא חותר טיק? מעלה ענך. אוקיי? מעלה ענך, זה הנקודה שלך. מעביר בין X2 ל-X3 עוד פעם מיתר, וכן הלאה וכן הלאה עד שהוא מצטמצם. עד שהוא קטן, XR מינוס XR מינוס 1, קטן מ-Epsilon. אוקיי? בסדר? כן.
מה טוב בזה? הוא הרבה יותר מדויק מהשיטה של שיטת המיטה ושיטת החצייה. הבאסה היחידה, שיטת ניוטון רפסון ושיטת החצייה, הבאסה היחידה שיש לכם פה הרבה חישובים. אוקיי? הנוסחה לא כזאת חמודה כמו שאתם חושבים. XR פלוס 1 שווה ל-XR מינוס XR מינוס XR מינוס 1 F של XR מינוס F של XR מינוס 1 כפול F של XR. תגיד לי, כל הנוסחות, כל הנוסחות האלה יש בדף נוסחות? כן, בצורה אחת, כזאת או אחרת. צריך להיות נגזרת שנייה, לא? מה? ממש. אוקיי? כן, יש? משודרג. משודרג. טוב. מינוס אחד עכשיו? מה? R מינוס 1. כן, גם פה. זה XR מינוס XR מינוס 1. גם פה. XR מינוס 1. XR פלוס 1. אוקיי? בואו ניקח דוגמה. F של X שווה ל-X בשלישית מינוס קוסינוס של X. אוקיי? יש לי פה שתי ניחושים. X0 ו-X1. מה הטווח? לא, שאין פה... לא משנה? מינוס 2, נגיד, לא יודע, עד 2. לא משנה. זה לנחש לפי מה שהטווח. אוקיי? 0 ו-1. אוקיי? ברור שהנקודה שתמצא היא מהטווח עצמו. לקחתי את 0 ו-1, אני עכשיו בעצם הולך לנוסחה שלי ומתחיל להציב את 0 ו-1. אז פה אני בא ומוצא XR זה 0, נכון? מינוס XR, סליחה, XR זה 1, אוקיי? אז אני רושם פה 1 מינוס XR מינוס 1 זה 0, נכון? F של 1 מינוס F של 0 כפול F של 1. כן. בסדר? גם מה עם איקסר? איפה איקסר? יש שם גם איקסר. ומה זה? זה אחד. זה איקס. זה אחד. מקבלים את איקס. אוקיי? מה זה? אנחנו מקבלים את איקס 2. אתה מקבל את איקס 2. יש לך איקס 0 ויש לך איקס 1. אתה מקבל את איקס 2. איקס 2 שווה ל-0.685. אוקיי? אני כרגע רוצה לגלות את מה? את X2, נכון? יפה, אז XR שלי הוא X1. XR מינוס 1 זה 0. אוקיי? אותו דבר, XR, X2, אוקיי? שווה, בוא נסתכל. מה אני רושם פה? מה אני רושם פה, תראה? רגע, מה הרשום של זה? X2? 0.685 מינוס XR זה 0.685, נכון? מינוס מה? מינוס 1 F של 0.685 מינוס מה? זה X3? אוקיי? מינוס כפול מה? 0.685. בסדר? יש? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. רואים אחרי שש איטרציות זה כבר ייכנס. גיא, אני מציג פה קוסינוס 1, זה רדיאני? כן, רדיאני.
תמיד שיש לי קוסינוס סינוס חצי תמיד. לא תמיד. תשאל אותו. תשאל אותו, תשאל אותי במבחן. אני אגיד לך. אתה איגור לא איתנו? לא. רגע, אבל גיא, אתה תבוא כאילו עם תשובה לזה, כאילו אם אנחנו צריך לתת את התשובה ברדיאנים או במעלות, זאת אומרת, אתה תשאל את איגור? אוקיי, אז אתה תשאל את איגור. לא אנחנו כאילו נשאל אותו, סתם. יכול להתקשר אליו. לא בטוח שהוא זה. פשוט גם מפני המבחן, כאילו, שיהיה בריא, לא בטוח שהוא יענה לנו. טוב, נעשה את זה הפסקה 10 דקות? אנחנו איתך גיא, מה שתרצה. אתה יכול לעשות את זה בבקשה? יכול לעשות את הביתה? אתה צריך הפסקה, קח הפסקה, אבל... לא, לא הביתה. מה? קצת שמאלה שלך?